צ'קלי מכירים בהפועל חיפה, זה אין לי ספק. שאלה מה הם עושים בקשר לזה. לוי מנגד. מאוד. גור לוי, בעצם לקרוא לזה עונת פריצה. בא ליהנות היום יותר. הנה עוד איבוד כדור של אלן. והכדור הזה הולך לשמחון. כמה שהתגעגעו כאן היה משמחון. הפועל חיפה נראית יוצא מהכלל, באמת. 8 שניות לגרשון. גור לוי. לוי. יפה מאוד. כל העת גם מן הקונחייה, אבל אנחנו יוצאים למספר הודעות מיד לאחר מכן. לא מעט ענייני כדורסל שכבר היו. אנחנו נתראה מהצד השני של ההפסקה לדבר. זה מרגיש שזה מה שקורה להפועל חיפה בפתיחת הרבע הזה. ג'ונסון, עוד איבוד כדור. בוא נראה, התקפה מתפרצת קצת יותר טובה. המילטון. יפה, יופי, אבל... מה זה? אליקס המילטון. איביס. הופה. נקסט פוזיישן, כפי שהוא אומר, יש עוד המון זמן לשחק, זה הכל נופל על האנרגיות שלנו ועל המאמץ המשותף בהגנה, וההתקפה רוצה יותר מהלכי פיק אנד רול. נקודות שם. נכניס כדור, זה הולך לג'ונסון. מה, לוי? יפה, יפה. ביום עבודה נפלאה. הוא רוצה גם לקלוע. יפה. קולע? אז שני, ספרי לנו מה קרה על הספסל של אלעד. אומרים על הספסל ש... יהיה פתוח לחלוטין, לפחות בתחילתו. הולך ללוי. לוי מרים את זה. היידה גור לוי! היידה גור לוי! אחד ולשחק את העשר דקות האחרונות בצורה המיטבית, הרבה... ג'ונסון לשתיים. פסקה טובה, וג'ונסון שם אותם, אבל... טאקר שולח את לוי! הנה, על זה דיברתי איתך. ברגע שחיפה רצה... כדור לבינגהם עם ג'ואן ג'ונסון, זריקה קשה של בינגהם. כדור חוזר ללוי, הנה גרשון לשלוש! כמה שהיא הייתה צריכה את השלשה הזאת, הפועל חיפה. ג'ונסון, לוי חוטף לו, גור לוי משחק נפלא. מן הכלל גור לוי. וטאקר... אנד וואן. גם. לא, על הרצפה. גרשון, שלוש דקות אחרונות מתחילות עכשיו. הולך לדייביס. לוי מקבל עכשיו את הכדור. יפה מאוד. ליום גור לוי. יש לכם ביפי שני. 13 נקודות, 8 ריבאונדים, 4 אסיסטים ו-5 חטיפות. 7 שניות לדייביס לזרוק. מועד. תחתי, ריבאונד גור לוי. MVP. וואו.